אנחנו כדרכנו התחלנו בניתוח פרשיות המקראות בשבוע שעבר. הראינו שהפסוק של פיגול מצוי בשתי פרשיות של קורבן השלמים. ואם יאכול יאכל עם בשר זבח שלם ביום השלישי לא ירצה, המקריב אותו לא יחשה לו פיגול יהיה, והנפש האוכלת ממנו והתיסה. אם אכל יאכל ביום השלישי פיגול הוא לא ירצה. בפסוק הראשון כתוב לא יחשב, אבל לא יחשב זה בכלל לא קשור למחשבה, זה לא יחשב לו. הסברנו על פשוטו של מקרא, מה הסיבה שזה נמצא דווקא בפרשיות השלמים. הסבר פשוט, מה אמרנו? לא רק שלמים יש אכילה, אמרנו את השלמים עיקרו אכילה בקדושה. ומכיוון שקורבן שלמים יש אכילה גם בקודשי קודשי, ואין שום בעיה ללמוד משלמים את הדין הזה גם לקודשי קודשי, ברור שאחרי שנגמר הזמן מישהו אוכל. הסיבה שזה נאמר בשלמים זה כי שלמים זה קורבן שנועד לאכילה. זה עצמו מוכיח שפשוטו של מקרא בעניין הפיגול קשור לאכילה ולא למחשבה. כי אם עניינו של הפיגול בתורה שבכתב היה קשור למחשבה, איפה זה היה צריך להיות? לאו דווקא בקורבן שלמים שהוא קודשים קלים. עיקר המחשבה בקודשי קודשים. אומנם אפשר להגיד, היית יכול לחשוב שבקודשים קלים זה לא קיים, היו אומרים לך, ניקח את הדבר הכי קל, ואז מילא בקל בקל וחומר, אתה לומד את זה על כל שאר התחומים. אני לא שולל את זה. אבל אני חושב שבנקודת הפתיחה תמיד אנחנו צריכים להתחיל את הלימוד בבהירות ובפשטות, ואני חושב שבאמת זה מאוד מאוד פשוט. הרבה פעמים שאנחנו לומדים, אנחנו לא כל כך מבינים למה זה כתוב פה ולא כתוב פה. ואני חושב שתמיד צריך לשאול את זה, ותמיד אם אנחנו נלך על הדרך של השכל הפשוט, אנחנו נגיע לתשובות. על הבעיה שאנחנו מתחילים מהמדרש ומגיעים לזה, ואז אנחנו תמיד נתקעים באיזה משהו שאנחנו לא מבינים. לעניות דעתי, זה הפתרון. ואז ממילא, מה זה פיגול? מי שאוכל את הפיגול ביום השלישי, רטרואקטיבית, זה שולל את הדבר. הבאנו את הברייתא בתורת כהנים, באמת ברייתא כל כך יפה, שרבי אליעזר אומר, כוף אוזניך לשמוע, והוא מביא את הדרשה שזה לא ייחשב, ורבי עקיבא אומר, שומע אני, ודייקנו בהבדלי הגרסאות בין הברייתא בתורת כהנים לברייתא בגמרא, ואם אנחנו משלבים את הברייתא בגמרא עם ברייתא בתורת כהנים, ואנחנו לא יוצרים מחלוקת, ואני חושב שזאת הדרך הנכונה כאן, כי אפשר לקרוא היטב את הברייתא בתורת כהנים על פי הקריאה של הגמרא, אז יש כאן מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי אליעזר. והוספנו שרבי אליעזר אומר, כוף אוזניך לשמוע, ורבי עקיבא אומר שומע. הבאנו את הדברים הקסומים של האדמו"ר מקומרנה, ששמיעה זה דבר ודאי, והאזנה זה דבר שהוא נמצא לא בוודאות. הוא הוכיח את הדבר מן הפסוקים, אני לא חוזר על הדברים, הוא הוכיח את הדברים מן הפסוקים, ואז יוצא שאכן הדין הוא דין של מדרש חכמים. הדין הוא דין של מדרש חכמים, ומדרש חכמים יצר שפיגול וחוץ למקומו זה עניין של מחשבה. הבאנו את הגמרא בזבחים, אמר לו רבי עקיבא, שם הדיאלוג בין רבי אליעזר לרבי עקיבא הוא ברור ביותר. הבאנו את הדברים של אור הישר, ששאל על רבי אליעזר אמר לרבי עקיבא, איך יכול להיות דבר שסותר? אז הוא אמר לו, מצינו בזה וזבה ושומרת יום כנגד יום שהם בחזקת טהרה, וכיוון שראו סתרו, אף אתה אל תתאמה על זה, שאף על פי שהוכשר שיחזור ויפסל. הקשה באור הישר, קשה, מה דמיון הוא זה? אתה מחזקת הגוף אסור להשתות מתכונתו, וגם בשעת טהרתה היא רק חזקת טהרה לשעה ולא לעולם. בשביל זה גופה אמרה תורה ואחר תטהר. ובינו חזל בין עידן למדגימי, אלא אחר לכולם שלא תהיה טומאה מפסקת ביניהם, פרשת שיעור צפין טהרתם. על כוחנו משום חלישות החזקה שבטהרתה לשעה, מפני שבהכרח טומאה כרוכה בגופה כמו טהרתה. ולכן יש אפילו מקום לומר דריאתה תסתול מהפריע, דף על פי שלא הייתה אטומה אז בפועל, ועל כל פנים הייתה בה בכוח. מה שאין כן אחר שהקורבן יצא בהכשר מכל וכל, ולא היה שום כוח אחר מעורב בו,
בשעת הקרבה לבטל כשרותו, וזה שבא ביום השביעי ואכל מזבחו, הרי עניין חדש ופנים חדשות באו לכאן, ואין יוכל לפוסלו בזה למפרע. הגע עצמך בשר קודש או חול שיצא בהכשר, ואחר כך בא אחר וזרק חתיכה מבשר זה בקדירה חולבת רותחת, אם יש לפעולה זו ואיסור זה שום שייכות עם הזמן הקודם לכשרות הבשר או החלב? ועל זה אנחנו ענינו שהשאלה היא שאלה מאוד יפה, אבל רבי עקיבא מתעלם מעל זה ואומר לא, עניין הקורבן יכול על ידי אכילה ביום השלישי לשנות את העבר, אבל על פי זה הסברנו שמה עומד מאחורי מדרש חכמים, שאמר הרשב"ם הקרוא הוא מפשוטו, שהתורה מחדשת שאכילה ביום השישי, וכתבתי את זה פה, מבטלת עם כל ההקרבה שנעשית בהכשר גמור, כי עולם הקורבנות מחייב שלמות, בייחוד שמדובר בקורבן שלמים. אני לא הערכתי בדיבור, ואולי היה כדאי כן גם שנכתוב את זה, לצטט פה את כל העניין אדם שאל תאמין בעצמך עד יום מותך, ואת כל המדרשים, שאדם יכול להפוך את כל מה שהוא עשה ולהפך, ובעולם הקורבנות זה באמת מה שמתחדש. ואני חושב שאפשר להוסיף את דברי רבי עקיבא, שהוא יודע להתעלות מעל מימד הזמן ולראות את העתיד בהווה, ומי שמסוגל לראות את הגאולה בחורבן הוא גם מסוגל להתעלות מעל מימד הזמן. באמת יש פה שאלה פילוסופית עמוקה על מימד הזמן, שאלת אור הישר היא מהעולם שלנו. במידה מסוימת מה שחכמים עשו במדרש, הם ציננו את התביעה הרדיקלית של המשמעות המטאפיזית של מעשי האדם ביחס לעבר, וזה מאוד מובן מדוע חכמים עשו את זה, וזה מאוד מובן מדוע האמת היא פשט תורה שבכתב ולא דברי החכמים. אלא יש כוח לחכמים בגין המשמעות המאוד מאוד קשה שבן אדם עשה הכל בסדר שלא לערער על מה שהיה. ואני הוספתי ואמרתי שאצלנו קורה הרבה מאוד פעמים שבן אדם אפילו כתב איזה ספר ואחר כך מעד בכל מיני מעידות שלא ללמוד את הספר שלו, ויש אומרים מה פתאום אדם כזה מושחת, אדם כזה אי אפשר, ואומרים מה הקשר, את זה הוא עשה אז הוא היה בסדר ועכשיו הוא לא בסדר. באמת יש פה תביעה מאוד מאוד גדולה. הבאנו גם את פירוש בחור שור ואת הפרשנים ואת המזרחי, אני לא רואה טעם כרגע לחזור עליהם, אחרת אנחנו לא נתקדם, בסדר? אבל אני חושב שהניתוח הזה, המהר"ל עליו אני אחזור, יכול אם יוכל ממנו בג' לפסול, זה בפרק שני הסוגיות של פיגול, בכפתת שם. יכול אם יוכל ממנו בג' לפסול, ואין קושיה איך אפשר שנפסל למפרע דעזה, וזה בא סותרים למפרע, אף על פי שהוא בחזקת יתר החינמי, אף על פי שהיה בחזקת קושיה, יפסל למפרע. המקריב אותו לא ייחשב לו בשעת הקרבה, ואחי פירושו, ולידעתי למה נדחק רעש לפני שמקריב אותו ולא ייחשב לו, שעל יעלה זה במחשבה, ואפילו, בקיצור, המהר"ל מבין את הדברים, מנתח אותם את זה, אני לא אחזור את זה. והבאנו את הגדרת הפיגול במשנה. המשנה בפרק השני. שבמשנה בפרק השני מופיע, השוחט את הזבח לזרוק דמו בחוץ, או מקצת דמו בחוץ, להקטיר את אמוריו בחוץ, או מקצת אמוריו בחוץ, לאכול בשרו בחוץ או כזית מבשרו בחוץ, או לאכול כזית מאור העלייה בחוץ, פסול ואין בו כרת. לזרוק דמו למחר או מקצת דמו למחר, להקטיר אמוריו למחר או מקצת אמוריו למחר, לאכול בשרו למחר או כזית בשרו למחר, או כזית מאור העלייה למחר, פיגול וחייבים עליו כרת. זה הכלל, כל השוחט והמקבל וההולך והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול, להקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ למקום פסול ואין בו כרת, חוץ ממנו פיגול וחייבים עליו כרת, ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו. אלה שתי המשניות, שתכף נראה מה זה כיצד קרב המתיר כמצוותו. אבל אני רוצה לדייק במשניות האלה, לדייק מה יש בהם ולדייק מה אין בהם. בסדר? קודם כל על דרך הפשט. מה יש בהם? קודם כל, כידוע, יש לנו שחיטה, קבלה, הולכה וזריקה. ומכיוון שיש השוחט את הזבח, קודם כל מדברים על שוחט.
באיזה מחשבה, אחד, לזרוק דמו בחוץ או מקצת דמו, שניים, להקטיר אמורה בחוץ או מקצת אמורה בחוץ. דם זה עבודות דם, אמורים מה זה? שמיים, איזה עבודה זה? הקטרה, על האש. כלומר יש לנו עבודת דם ויש לנו עבודת אש. אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת, היא נקודה מאוד חשובה. דיברתי כבר עשרות פעמים על הדבר הזה וצריך להכניס את זה לבהירות. בעולם הקורבנות יש לי שתי תנועות. תנועה אחת כלפי מטה זה עבודת הדם, תנועה שנייה כלפי מעלה זה האש. ובמנחה יש רק אש. עכשיו, כשאני מדבר על מחשבה, המחשבה יכולה להיות ביחס לעבודת הדם, שסיעה מה היא? זריקה. ויכולה להיות ביחס לעבודת האש. וזה מה שכתוב פה. יזרוק דמו בחוץ ומקצת. נורא להקטיר דמו בחוץ ומקצת. דמו בחוץ. לאכול בשרו בחוץ, או כזית מבשרו בחוץ. אכילה. מחשבת אכילה היא מחזירה אותי לעצם פרשת פיגול. זה נראה בהמשך, זה נקרא אכילת אדם ואכילת מזבח. האש והדם זה אכילת מזבח. ברבה מסוימת קשה קצת לקרוא לדם דין אכילה. המזבח לא אוכל את הדם, זה יורד זה למטה. זה לא אכילה. משנה ג' מוכיחה שזריקת דם זה לא אכילה. כי יש לך את משנה ב' שמדברת גם על זריקת דם, ומשנה ג' מביאה כלל אבל רק באכילה ומוציאה מהכלל. תכף נגיע למשנה ב', בוא נדאג, אני מדבר כרגע על משנה ב'. אי אפשר להגיד על זריקה, מה שרוצה, אי אפשר להגיד על זריקה שזה אכילת מזבח. זריקת דם זה לא אכילת מזבח. הביטוי במשנה לא אכילה ולכן לא צריך להגיד בכלל, אני הערתי את זה, אני לא הקשיתי ולא כלום. לא, אני מעיד דעתי. כן, לא, אני מעיר את זה. לזרוק דמו למחר ומקצת דמו למחר, להקטיר מורה למחר ומקצת דמו למחר, לאכול בשרו למחר וכזית מבשרו למחר וכזית מורה עלייה למחר, פיגול וחייבים עליו כזה. אפשר לומר שיש לי שלוש מחשבות שפוסלות. אחד זה דם, שניים זה אמורים, שלוש אכילה. שלושה. רק שנייה. מה? הקטגוריה הרביעית כביכול, כזית מעורה עלייה, מה הוא יצא בלמוד? שגם את העלייה מעלים, אבל אתה שואל, אני אדבר על זה אחר כך. זאת שאלה טובה, אני לא רוצה לדחות אותה, אבל אחרי זה אני מתייחס לזה, כי זה פרט קטן פה. עכשיו, מה אין? זה שוב, אני רוצה להדגיש משהו. אנחנו הרבה פעמים מושפעים מאוד מהש"ס, ועוד יותר מרבין אותם, ועושים את שיטת האחדות הכוללת. וזה מאוד חשוב, כי אחרת לא נוכל להבין את הרייבד גם בהמשך. מה אין במשנה? אין שיריים. למה אין שיריים? תנו קודם תשובה פשוטה, למה אין שיריים? ואם יש? כי המשנה הבינה שהשיריים זה שאלה מה לעשות בברירת המחדל, ולכן זה לא קיום בעצם הקורבן. האכילה זה תכלית הקורבן, הזריקה זה תכלית הקורבן, האמורים זה תכלית הקורבן, השיריים זה שאתה יכול להסתדר בלי שיריים. ולכן אני אגיד יותר מזה, זה שחכמים שינו את לשון המקרא שאומר ואת כל אדם ישפוך לשיריים, זה לא במקרה. ולכן לפרק איזה הוא מקומן, זה נהפך להיות שיריים. וזה ממש ממש חשוב מה שאני אומר, אנחנו נבנה על זה עולם שלם בהמשך. אבל אין פה שיריים, ואני לא מקשה, אני אומר את זה כעובדה, ואני גם אסביר את הדבר. משנה ג' שאביר ביקש, זה הכלל. כל השוחט והמקבל והמהלך והזורק לאכול דבר שדרכו לאכול, להקטיר דבר שדרכו להקטיר, חוץ למקומו פסול ואין בו קראת, חוץ לזמנו פיגול וחייבים עליו קראת, ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו, שזה משנה ד'. אז נעזוב את ה"ובלבד", בואו נתייחס לכלל הראשון.
הנקודה הראשונה שהזכרתי אותה בשיעור לפני שבועיים, נקודה ראשונה, שאם במשנה הראשונה היה שוחט את הזבח לזרוק את דמו, באה המשנה ואומרת, זה לא רק שוחט, באותה מידה זה יכול להיות מקבל, באותה מידה זה יכול להיות מהלך, באותה מידה זה יכול להיות זורק. אבל יש לי שאלה, אם הוא זרק את הדם, איך הוא יכול לחשוב על הדם? מה התשובה? לא על הדם, על מה הוא חושב? על הכתרה. על הכתרה? כן, נכון, על הכתרה או על האכילה. לאכול דבר שדרכו לאכול, ולהכתיר דבר שדרכו להכתיר. וואו. יש פה משהו ממש ממש מעניין. אני הולך לחדש חידוש שעוד לא אמרתי מימיי. לכאורה חסר פה, מה חסר פה לכאורה? לאכול דבר שדרכו לאכול ולהכתיר דבר שדרכו להכתיר. מה חסר בפשט משנה? דם. זה מה שאני רציתי להגיד, שיש פה חלוקה בין המשנות קודם לבין הכלל הזה, כי הכלל הזה מדבר רק על אכילה, זאת אומרת עבודת הפיגול, אבל לא עבודת הפיגול, אבל הפיגול מתחלק בעצם לשני מצבים, לזריקה שהיא לא אכילת דם ולאכילה, אכילת מזבח או אכילת הדם, ולכן הכלל הזה מדבר אך ורק על אכילה. המשנה הראשונה דיברה גם על אכילה, נכון? המשנה השוחטת את הזבח, דיברה גם על אכילה. אתה צודק מה שאתה אומר, אבל בוא נדייק. לא, אתה צודק, אבל בוא נדייק. המשנה הזו דיברה כל השוחט, זה הכלל, והמקבל, והמהלך, והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול, ולהכתיר דבר שדרכו להכתיר. יש פה פלא מאוד גדול. למה אין פה דם? דם זה לא אכילה. איפה הדם? במשנה ב'. נכון. עכשיו, למה זה קשה? כי כאשר אני אומר זה הכלל, זה מתכתב עם איזה משנה? משנה ב', אני לא יכול ליצור פה דיכוטומיה בין משנה ב' למשנה ג'. אני לא יכול לעשות את זה. ומה אומרת לי משנה ג'? זה הכלל, כל השוחט והמקבל והמהלך והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול, להכתיר דבר שדרכו להכתיר. חוץ למקומו פסול ואין בו כרת, חוץ למנוע פיגול וחייבים עליו כרת, ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו. עליו, אולי אבל משנה ג' התפשרה ולא הזכירה את הדם, היא רצתה להזכיר את כל הבעת העבודות, וזורק אפשר להזכיר את הדם, והשמיטה את הדם. כאילו בפשט אומר... לא הבנתי את הפתרון שלך. לא היה אפשר להזכיר דם. יש לנו אפריורית שתי דרכים בביאור המשנה. דרך אחת, לומר דם זה לא אכילה, ואכן הדם לא נמצא במשנה ג'. ואז יש פה קושי מאוד גדול. כי המשנה הראשונה דיברה, שוחט את הזבח לזרוק דמו בחוץ או מקצת דמו בחוץ, והמשנה ג' מדברת, כל השוחט, המקבל והמהלך והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול ולהכתיר דבר שדרכו להכתיר, והיא איננה עוסקת במחשבה על זריקת הדם. זאת אפשרות. מה המעלה של האפשרות הזאת? שמסתדרת היטב עם פשט המשנה. מה החיסרון של האפשרות הזאת? מה החיסרון הגדול של האפשרות הזאת? שיש לך כלל שמתכתב במשנה ב' ופתאום הוא מוציא את עיקר מחשבת הפיגול שעוסקת בדם. זה משונה, תודו שזה משונה. זה מאוד משונה. מאוד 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 משונה. אני לא אומר זה לא נכון, אבל אני אומר יש פה קושי, אנחנו לא יכולים לקרוא את זה כמו שקראתי כל השנים בנשימה אחת כמו את עשרת בני המן. זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים לקרוא את המשנה בצורה יולית ולנסות להבין את ניגון המשנה, מה זה הכלל, זה באופן כללי מתייחס למשנה הקודמת. בואו אני אראה לכם דבר מעניין, בואו. התשובה היא מאוד מאוד פשוטה, יש דם במשנה הזאת, זה לא נצרך לפירוט של לאכול ולהכתיר.
הכלל במשנה ג' זה בעצם השלוש מילים האחרונות בלבד שקרב המתיר כמצוותו, בעצם האמירה של משנה ג' זה שפיגול הוא פיגול רק אם זה הפגם היחיד בו. אבל אם פגמו בו בעוד דברים, הקטירו דבר שלא דרכו להקטיר, אכלו דבר שאין דרכו לאכול, לא קרב המתיר כמצוותו, אז אין זה פיגול. משנה ב' מדברת בדוגמאות. משנה ג' באה והכלל שהיא מכריחה והיא מכניסה זה שלא ישנה מעבודות הקורבן. זה לא רלוונטי בדם, כי אין לך במה תחליף את הדם. אבל את ה... לא הבנתי. אני אומר, אתה שואל למה נאמר לאכול דבר שאתה כל יכול, להקטיר דבר שלא דרכו להקטיר, לא נאמר לזרוק דבר שדרכו להיזרק. אין צורך בדם, אין לך אימה להחליף את הדם. את הלאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר אפשר להרבב ביניהם. זאת אומרת שאדם יאכל למורים או שהוא יקטיר בשר שאת הכל יאכל וזה לא יהיה פיגול, זה הדין שמשנה ג' אומרת לנו. פיגול קיים אך ורק עם כל הקורבן, וגם מופיע המון בגמרא, זה עם כל הקורבן נעשה פרופר לחלוטין והפסול... זה קרב המתיר כמצוותו, זה סוף המשנה. כן, אבל זה לא זה? רק הקרב המתיר כמצוותו. זה אומר שאם פגמת גם בעוד דבר שחשבת להפוך, תכננת לאכול למורים, זה בעצם אמירה שלך, תכננת לאכול למורים חוץ לזמנם, איזה פיגול? חוץ לזמנו, פיגול, גם היה שם לשתות, אני יודע מה, לשתות למחר, אבל זה פיגול. פיגול, כתוב במשנה ג' הרב, אני חושב שהפשט הוא אחר. פיגול, חייבים עליו קרה. לא, אם אני שוחט על מנת לאכול, זה פיגול. לאכול אמורים? לא, זה בעצם... לא, אני יכול את הבשר. נו, זה מה שאני אומר, בבשר ובאמורים אפשר להחליף ביניהם. אדם יכול לחשוב לאכול אמורים או לחלופין להקטיר בשר. ואז אין פיגול, כי יש שני פסולים, כי זה גם הפסול של מחשבת הזמן וגם הפסול שלא ככה מקריבים קורבן. זה האמירה של משנה ג', את הדם אין לך במה להחליף. למה? לסחוט את ה... אז אפשר לומר, תקשן עליי, תגיד, לזרוק את הדם שהוא לא דם הנפש, כן? כי רק דם הנפש קשר לזה, אבל אני לא רואה שום קושי בפשוט משנה. פשוט משנה באה ואומרת שהפיגול הוא פיגול רק אם יש אך ורק פסול אחד בקורבן. אבל אם יש עוד פסול, כגון, שתכננת להחליף בין אמורים ובשר... מה שאליהו אומר זה דבר יפה, הוא רוצה לבוא ולומר, אני אגיד מה שאומרים בשפה אחרת, שבסוף המשנה כתוב, ובלבד שיקרא ומתיר כמצוותו. אומר אליהו, למה הסוף המשנה הזה נמצא במשנה הזאת? כי למעשה גם בראשית המשנה יש את העיקרון של הנקודה הזאת. מה הכוונה? כל השוחד המקרב המלא והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול, להקטיר דבר שדרכו להקטיר, כי בהקטרה יש אופציה אלטרנטיבית, באכילה יש אופציה אלטרנטיבית, בדם אין אופציה אלטרנטיבית כי הדם הוא אסור באכילה, זה אופציה לא הלכתית. אבל זה לא בדיוק, לא, רק זה לא בדיוק המזבח, אבל המזבח לא מעניין אותו אם זה אסור לאכילה, הוא אוכל את מה שהוא אוכל. העניין הוא שדם זה לא נקרא אכילה. מה אתם מסתפקים? דם לא נקרא אכילה. לא, לא רק זה, לא חלה אדם. אני לא רואה סיבה להכניס את השפה שלכם, ללכת הקשר אבריהם ופשוט להגיד למה המשנה במחילה המונח אכילת אדם ואכילת מזבח זה לא מונח תנאי. אני אבדוק את זה יותר מדויק בהמשך, אבל זה לא מונח תנאי. ופה כתוב לאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר. אם להקטיר דבר שדרכו להקטיר, לא בכך קוראים לו, אחרי זה אומרים לו אחד אכילת אדם ואחד אכילת מזבח, אבל זה לא כתוב. אומר אבי, זה יכול להיות שאף על פי שלא כתוב זה גדר של אכילה, ודם כמו שאני אמרתי, דם זה לא אכילה, זה לא אכילה, והמשנה לא שמה את זה. טכנית, פתרון שלך הוא לגיטימי. מה הבעיה? למה התנא בוחר לא לעסוק בדם בגלל שהוא לא אכילה? מה מעניין מימד האכילה בעניין פיגול? הרי בדם יש פיגול. אז אם אתה נותן כלל ואתה מדבר לאכול, להקטיר ולזרוק, מה הבעיה? מה הבעיה לשים את זה? אל תקרא לזה אכילה. נכון, אני מוכן לקבל שזה לא מוגדר כאכילה. אני, אחת הטעויות שלי שכאשר קפצתי למושגים... אז אתה יכול לכתוב והזורק, והזורק על מנת לזרוק, זה תשובה פשוטה. כן. מה? תשובה הכי פשוטה. זה המשנה ג' מדברת אך ורק על אכילה. מזבח האדם לא משנה. לא, זה תשובה יכולה להיות, חשבתי גם עליה. תשובה היא טכנית, אבל... לא, שנייה אחת.
לא, מכיוון שהמשנה הזאת רצתה לומר שהדין הוא גם בשוחט, גם במהלך, גם במהלך וגם בזורק, ובזורק כבר זרקתי, אז ממילא אין לי יכולת. מה פגם בזה? שאם ככה זה כלל שהוא רחוק מלהיות כלל. לא, הוא כלל, האחילה. כן, אני אומר, המשנה השנייה, אחרי שהראיתי בכל שעשר משניות שזה הכלל, מתכתב ממש עם מה שהיה קודם. הראיתי את זה, אני לא עברתי על כל התשעים. יש 90 פעם בשעשר משניות, זה הכלל. וכל פעם שיש, אני לא בדקתי את כולם, אבל היה מספיק לי לבדוק את ההתחלה, והבנתי שזה הכל ככה ואני צודק, מתייחס למהלך הקודם. במהלך הקודם היה לזרוק דמו בחוץ, להקטיר אמורים ולאכול. שלושה דברים, ניתחנו את זה. זה הכלל, אני הייתי מצפה, כל השוחט המקבל והמהלך והזורק, לאכול דבר שדרכו לאכול, להקטיר דבר שדרכו להקטיר, וחסר אדם. ואני חושב שזה קושי מאוד גדול, והעלו פה כמה פתרונות. אמר ביושר, כל הפתרונות שהעליתם אינם מוצאים חן בעיניי, ואני אסביר מדוע. המדוע הוא בגלל שהכלל מתייחס למה שהיה קודם, ושני ההסברים, גם ההסבר היפה של אליהו וגם ההסבר היפה שאמרו כי בזריקה אין, ורצו להגיד גם זריקה, הוא לא הגיוני, כי אם אתה בא להגיד כלל ואתה מוציא שליש מהכלל, זה נראה לי מוזר. לכן המסקנה פה, ונשאר כרגע בנקודה הזאת בשאלה, ואני מבקש שלא נכריע בה, מסקנה שלי שגם ביחס לדם הוא מוגדר כאכילת מזבח. ואת זה נבדוק, בסדר? זה נראה לי הפתרון היחיד הנכון, ואם הגענו לפתרון הזה, זה עצמו צריך התבוננות, שלדם אני קורא מושג של אכילת מזבח. אכילת מזבח זה גם בתנאים כבר? אז זה אמרתי, נבדוק. אבל זה לא בתנאים מפורש. אבל ברגע שאתה אומר לאכול דבר שדרכו לאכול ולהקטיר וחסר דם, ואני שואל איפה אני יכול להכניס את זה במשנה, אז יוצא שכבר לשון האכילה הוא גנוז במשנה. ואחרי זה נבדוק את הדבר הזה. יונתן, אתה שואל ממש. עכשיו, מה זה קרה? איך המשנה הייתה צריכה להיכתב אחרת? אני אגיד לך, זה הכלל. כל השוחט והמקבל והמהלך והזורק לאכול דבר שדרך... יש לי בעיה עם הזורק, כמו שאמרתם, אבל נכון, יש לי בעיה עם הזורק, אבל אני לא יכול לעשות כלל שאני מוציא שליש מהעניין. אז אני הייתי אומר לזרוק את הדם, וזה לא יכלול את הזורק, כי כבר זרקת, כל אחד היה מבין, לזרוק את הדם בחוץ, לאכול דבר שדרכו לאכול, ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר. אני חושב שכנראה מזה שהסכימו לכתוב כלל, וזה אדם נמצא, שאני מדבר לאכול דבר שדרכו לאכול, ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, כנראה המונח אחד אכילת אדם, ואחד אכילת מזבח, הוא באמת כלל ש... עכשיו, אלא מה? למזבח מותר לאכול דם, ולאדם אסור לאכול דם. אני גם מוכן להסביר מדוע, למזבח מותר לאכול דם. כי אכילת המזבח שונה באופייה מאכילת אדם. אכילת המזבח יסודה שהאדם חוזר למקורו, ואכילת האדם זה שאתה משתמש בדם לחיים, ואין זכות לאדם, כי אדם הוא הנפש, לאכול את הדם. אבל המזבח שזה למעשה מחזיר את האדם למקורו, יש בו, וכנראה, אני חושב שעם כל הכבוד לכל הפתרונות שנתתם, כנראה בלשון המשנה יש. ועכשיו אומר לי יונתן, בוא עכשיו נבדוק את המושג אכילה. ביושר את זה לא הכנתי, אני לא רוצה לדבר על זה. זה מאוד מאוד דחוק משתי סיבות. סיבה אחת, גם בתורו של עונות מלכה, גם בחטא וגם בעולה, כל נתינת מתנות או זריקת אדם איננה אכילה. נתינת מתנה זה לא אכילה. נתינת מתנה של איך קוראים לזה? של חטא. זה לא אכילה. אני אענה לך על זה. נכון, אז אני אענה לך על זה. אם אני נמצא בשלב היולי הזה, ואני מוכן גם להגיד את זה בפשט המשנה, אני מוכן להגיד את זה גם בפשט המשנה, שבקורבן חטאת הנתינה היא לא אכילה, והנתינה היא לא אכילה, ואולי יכול לצאת לי מזה חידוש מפוצץ,
שעוד לא נאמר מאז בריאת אלוהים שמיים על הארץ, שיש הבדל בין מחשבת פיגול בנתינת הדם על ארבע קרנות לבין מחשבת פיגול בשפיכת כל הדם. ואם אנחנו נחזור לאותה שיטה שאומנם היא חריגה, אבל שיטת רבי נחמיה שהיא פשט המקרא, שאומר ששיריים מעכבים, ואם נקבל את הלמדנות הבריסקאית המבריקה שלנו, שנתינת הדם זה לא דין עבודת דם הקורבן, אלא ואת כל הדם ישפוך על יסוד המזבח, כמו שיש בחור פסח ומעשר, שעבודת הדם היא בשפיכה, כמו שיש רבי עקיבא אומר, כל שנתנה מתנה אחת כנגד היסוד יצא, עבודות הדם בקורבן חטאת יהיו רק בעבודות של השפיכה, ולא בעבודות של מתן המתנות, כי זה איננו אכילה. וברבי נחמיה מה שאני אומר, ולא חשבתי עליו עד היום, אני חייב להגיד, ולא חשבתי עליו עד היום, יכול להיות שהוא חידוש מאוד גדול, והוא מגדיר את זה. עכשיו, בגלל שהתנאים והשס לא קיבלו את דעתו של רבי נחמיה, והם רואים גם את נתינת הדם כעבודת דם, ברגע שחידשנו את החידוש הזה לדעתם, אפשר, ורואים בזה קיום של עבודות אדם, אז אפשר להגיד שזה אכילת מזבח. כלומר, אתה לא יכול לקחת אותי, אני מדבר על השלב היולי הראשוני, ואיתו אני מסתדר מצוין, ובעקבות השאלה הטובה שלך, אני מגיע לחידוש מפוצץ שלא נאמר, ואני גם לא חשבתי עליו עד היום, שבשיטת רבי נחמיה, אנחנו נבוא ונאמר שלא יהיה מחשבת פיגול בנתינת דם, אלא בשפיכה. ומי אמר שזה לא ככה? אין לי ראייה אחת שזה לא ככה. בשאר התנאים ברור שיש מחשבה. מדוע? כי עבודת הדם היא בארבע קרנות. ואני אגיד לך יותר מזה, ואז נצטרך לפי התנאים להגיע לחידוש גדול, שעבודת דם בחטאות הפנימיות היא במזבח הפנימי, וזה דבר מאוד מחודש, כי מזבח פנימי לא נועד, לא תעלו עליו עולה ומנחה ונסך לא תסחו עליו. אומנם אפשר להגיד עולה זה אין בו עבודות אש, אבל עבודת דם יש בו, אבל אני חושב שבעומק העניין מזבח פנימי לא קשור גם לעבודת דם. מדוע בעומק העניין הוא לא קשור לעבודת דם? הרמב״ם פרק ב' בהלכות בית הבחירה כותב שמקום המזבח מדויק מאוד, והוא שוזר את כל המדרשים בבלי ירושלמי ומדרשים שבו נברא אדם, ממקום שנברא שם תהיה כפרתו. עבודת הדם קשורה לאדם וזה מזבח אדמה, ועבודת דם לא קשורה למזבח הפנימי. יש לנו דם בחטאות הפנימיות, זה לא עבודת דם של כפרה מדין הקורבן, זה דין של עבודת דם של חיטוי, וזה שייך גם למזבח הפנימי, וזה ארבע קרנות, וזה מסתדר מצוין לרבי נחמיה. זה לא אכילה, לא יכול להיות אכילה במזבח הפנימי. זה מה שאמרתי, שזה לא מסתבר, באמת לכל התנאים אנחנו נמצאים בקושי, אבל שאני עוסק במשנה, ואם אני אהיה עוד יותר למדן, אז אני אקח את פרק איזו מקומן של זבחים, ואני אראה ששיערי האדם מופיעים שם רק על חטאות, ואין שיערי אדם בשאר קורבנות. מדוע אין שיערי אדם בשאר קורבנות? כי כמו שאמרנו זה ברירת מחדל. מדוע יש את שיערי אדם בקורבנות חטאת? שאף על פי שחכמים המירו את מושג כל אדם לשיערי אדם, בכל זאת עבודת אדם נעשית בהם, ולכן זה עבודת אדם, וזאת הסיבה שאצלנו לא מופיע שיריים. למה לא מופיע שיריים? כי אצלנו אנחנו עוסקים בעבודת דם, בקורבן חטאת זה לא דין שיריים, זה דין כל אדם. זה תלוי ברבנו אפרים ובראשונים ובכל הראשונים שיש שם. זה יוצא כפתור הפרך מה שאני אומר. מדויק מאוד, רק אתה בא בצדק, אתה קופץ אליי מסוף השיטות של מדרשי ההלכה לנקודת השורש, ואתה מקשה עליי מהגדרות של השורש. אתה לא יכול לקשות עליי מהגדרות של השורש על הגדרות של המדרש המתפתח בשלב הסופי, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. ולכן אני חושב שמה שאני אומר מאוד מדויק, ולכן אני חושב שכנראה אכילת מזבח כולל גם את הדם בתוך פשט משנה, כי ההסבר של אליהו הוא הסבר יפה, אבל הוא מוציא את הרוח ממפרשים מהמונח כלל, וההסבר של הזריקה הוא מאוד יפה, אבל הוא טוב באופן נקודתי, אבל הוא מוציא את המפרשים מהמונח כלל, כי כלל צריך שיהיה לו מס ערך מוסף שהוא מסביר לי כלל, ואם כך פה הוא לא מסביר לי כלל, החריג יותר גדול מהכלל הזה, אז מה אתה עושה? אתה יכול להגיד שהוא מסביר את הכלל של רוב המשנה ב', וחוץ מהלאי שפה. הכל אפשר, אתה שואל אותי יש, ולכן, טוב, בקיצור. אני נתתי כלל, זהו בדיוק, זה מה שאתה צריך לקרוא את כל משנה ב'. טוב, בואו נמשיך, אני משתגע שאנחנו מתקדמים לאט. הייתי בטוח שאנחנו...
אני אגיד לכם, אני אגיד לכם, ללמוד לאט זה סגולה לאריכות ימים. הבנתם למה? זה שבוע עבודה. מי שגומר, הרב קפח, שגמר לכתוב את הפירוש שלו על הרמב״ם, שזה המון כרכים, הוא התחיל לכתוב שיצא לפנסיה. כשהוא גמר לכתוב את כל הפירוש שלו על הרמב״ם, אז הוא אמר, אם אני אמות, אל תקראו למדה, תנו לי למות בשקט, שבועיים אחרי זה הוא מת. לכן אני תמיד מפחד שעושים מסיבות על סיום של משהו, זה כאילו אתה גומר את העסק, אתה עושה... זה... אז אני אומר, זו סגולה טובה, שלמוד לאט זה סגולה לאט. ולכן סיום זה קדיש כמו בהלוויה. לכן מתחילים גם עוד מסכת. טוב, בואו. אבל לגבי הסיפה, חשובה מאוד, ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו. מה זה מונח ובלבד שיקרב המתיר כמצוותו? זה המשנה הבאה. כיצד? המשנה אומרת, כיצד קרב המתיר כמצוותו? שחט בשתיקה, קיבל והלך וזרק חוץ לזמנו, או ששרת חוץ לזמנו, קיבל והלך וזרק בשתיקה, או ששתה, קיבל והזרק חוץ לזמנו, זהו שקרב המתיר כמצוותו. כיצד לא קרב המתיר כמצוותו? מה הנגטיב? שחט חוץ למקומו, קיבל והלך וזרק חוץ לזמנו, או ששחט חוץ לזמנו, קיבל והזרק חוץ למקומו, או שחט קיבל והלך וזרק חוץ למקומו, פסח, והחטש ששחטן שלא לשמן, קיבל והלך וזרק חוץ לזמנו, או שחט חוץ לזמנו, קיבל והלך וזרק שלא לשמן, או שחט והלך וזרק שלא לשמן, זהו שלא קרב המתיר כמצוותו. זה אחד הדינים המרתקים ביותר. אשתמש בלשון הגמרא בדף כ"ח בזבחים, ש... איך הלאה שונות שם? לא זוכר כרגע את הלשון, היה אף לימור. בקיצור, הגדרת פיגול זה רק כאשר נעשה הכל בשלמות ויש פגם. אם הקורבן הוקרב בפסול אחר, לדוגמה, פסח וחטאת שלא לשמו, כבר זה לא פיגול. פיגול זה דבר שלם שחסר בו מחשבה. זה לדעתי אחד הדברים הנפלאים בהבנת המונח פיגול. למה? ככל שהדבר שלם יותר, פגם קטן פוגם בו. ככל שהדבר לא שלם, פגם קטן לא רלוונטי ביחס אליו. המונח פיגול זה הדבר השלם שחסר בו איזשהו משהו. הדין הזה הוא ברמה מסוימת משאיר לי רשימו מפשוטו של מקרא. מה אני מכוון שהדין הזה משאיר לי רשימו מפשוטו של מקרא? בפשוטו של מקרא קורבן היה שלם 100%. עשיתי אותו בכל הכוונות והכל מצוין. ביום השלישי אכלתי, רטרואקטיבית זה הורס לי את הכל. חז"ל אכן דרשו דרשה. והעמידו את זה על העתיד. אבל אומרים לי, גם אם זה על העתיד, יסוד הפיגול הוא פגם בשלמות. פה אני רוצה להגיד יסוד שאנחנו צריכים להכיר בו מאוד. ככל שהאדם מגיע לעבודת השם בשלמות גדולה יותר, כך הפגם הוא יכול להיות משמעותי יותר. אחד הדינים המרתקים שקיימים לנו, זה בדין קדושת הארץ. הרמב״ם פרק א' בהלכות תרומות, פרק ו' בהלכות בית הבחירה, אומר שקדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, וקדושה שנייה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא. אומר הרמב״ם, למה? כי קדושה ראשונה הייתה מפני הכיבוש, בטל הכיבוש בטלה הקדושה, קדושה שנייה בחזקה, ולכן היא קדושה לעולם. עכשיו יש על זה המון שאלות. כסף משנה שואל, גם בית ראשון היה גם חזקה, אז מה הבעיה? ומתרצים לא קדושה פה, לא היה, כל מיני מייסס, כל מיני מייסס, אבל השאלה היא מאוד שאלה. אורי מרסים או הרוגיצ'ובר, אני לא זוכר מי אומר את זה, אז הוא אומר כך, בגלל שקדושה ראשונה מדרגתה הייתה גבוהה יותר, לכן הפגם פוסל אותה לגמרי. מכיוון שקדושה שנייה הייתה פחות גבוהה, לכן אי אפשר לפסול אותה. זה אנחנו צריכים לדעת. ככל שאנחנו מתקדמים יותר מזה,
הפגם הקטן פוסל את כל העצם. זה המונח שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. הוא מביא לזה ראייה מדין מאוד מעניין. המנורה, יש דין שהיא צריכה להיות מקשה אחת. זה שעושים אותה מזהב. אבל אם אתה עושה אותה מברזלים, היא לא צריכה להיות. אתה עושה אותה מעצים, היא לא צריכה להיות. למה? מה קרה? התשובה היא כזאת, ככל שהדבר הוא שלם יותר, כך יש פגם גדול יותר. אם אתם שואלים אותי, אני אגיד לכם דבר חריף, הדור שלנו הוא דור מאוד מסובך. מדוע הוא דור מאוד מסובך? שלא היה כמוהו בהיסטוריה. כי המודעות העצמית היא כל כך גבוהה, וכל פגם הוא פוגם באדם. אני לא אוהב את הביטוי הזה, הפרפקציוניסטיות, אבל זה משהו מעין זה, כי זה לא מדויק, זה לא לגמרי. הפרפקציוניסטיות היא, היא קצת מצד התביעה, אני מדבר מצד העצם ולא מצד התביעה. ולכן המונח הזה, כן, מה שבגמרא בזברים דווקא פחית, כי הרצאת כשר, כך הרצאת פסול. כמו שבהרצאת כשר עד שיקריבו כל מתיריו, כך הרצאת פסול עד שיקריבו כל מתיריו. כלומר, המונח פיגול הוא יצירת מופת. היא צריכה להיות שלמה בכל הכללים, ואז אם נקודת המחשבה פוגמת, אז זה חיוב קרית. כלומר, אמנם חכמים שינו את התורה, אבל הם יצרו יצירה לא פחות רדיקלית מנקודת מוצא אחר. היצירה של חכמים היא יצירה מדהימה בתוך כל הדבר הזה. יותר מזה, גם רק מחשבה בלימד הזמן, לא מחשבה בלימד המקום, שיותר מוחשי. זאת השאלה השנייה שאליהו עומד עליה, שהדין הוא רק מחשבה מימד הזמן ולא מחשבה מימד המקום. למה? הדין של כרת, זה פוגע, זה פסול. זה לא שזה... כן, אבל פסול אפשר לפסול גם... פסול אפשר לפסול גם אם לא קרב המתיר כמצוות. גם פסול זה פסול. כן. כרת זה כרת. לא, אבל הפסול גם זה אם לא קרב המתיר כמצוותו. החידוש של קרב המתיר כמצוותו... זה רק ביחס לפיגול. זה רק ביחס לפיגול. רק ביחס לפיגול, לא ביחס לפסול. רק ביחס לפיגול. התוצאה של פיגול מחוץ למקומו זה פסול. זה לא פיגול. זה כן פיגול. לא פיגול. לשון המשנה פסול ואין בו קרית. זה לא פיגול. לשון המקרא זה פיגול. לא. לפי הדרשה של חז"ל, בסדר. לא. אז יש פה באמת קושי. לא, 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 לא. אבי שואל שאלה טובה. הזכרתי את זה בשיעור הקודם. חז"ל לומדים את אינו ממקומו אם אינו עניין לחוץ לזמנו, תנאו עניין לחוץ למקומו. ולכאורה היה צריך להיות דיו לבוא מן הדין להיות כנידון, ולכן אומר אבי זה פיגול רק שאין בו כרת. אבל התורה קוראת לזה פיגול. התורה לא קוראת לזה פיגול, כי בתורה אין. לפי חז"ל, על פי המדרש, לומדים חוץ למקומו, וחז"ל לא קוראים לזה פיגול אלא פסול. ואתה שואל בצדק, אבל ריבונו של עולם, אם אתה לוקח את הפסוק של פיגול, אז למה במשנה כתוב על חוץ לזמנו פיגול ועל חוץ למקומו פסול? אין לי תשובה על זה. אבל לשון המשנה, מה שאבי אומר זה דברים נכונים, אבל לשון המשנה, לשון המשנה זה פסול ואין בו כרת. מה ההבדל בין חוץ לזמנו לחוץ למקומו? אני רוצה לטעון שגם בעולם המחשבה יש הבדל בין חוץ לזמנו לחוץ למקומו. זה אחד הפרקים שלי בספר על מקום. אני אסביר מדוע. חוץ למקום, מקום משנה את כל המהות. זמן זה מונח מופשט. אמנם אין זמן בלי מקום, אין מונח כזה, כי זמן זה פונקציה של דרך, אבל זמן זה מונח מופשט. ולכן, אם אני רוצה להגיע לדבר שהוא השלם ביותר שחסר בו נקודה אחת, זה רק מחשבת חוץ לזמנו. מחשבת חוץ למקומו מפקיעה ממנו את הישות, ולכן הוא לא יקבל מעמד של פיגול. ולכן על אף הפרדוקס המאוד גדול שאבי מעלה, והוא צודק, כי אותו פסוק שממנו לומדים חוץ למקומו בלשון המקרא הוא פיגול. אז למה אתה רבי משנה את לשון המקרא וקורא לו פסול ואין בו כרת? זה הוא רגיל לעשות. לא, למה אתה משנה את הדין שאין כרת? כי בפסוק כתוב כרת. אתה לומד את זה מינו עניין לחוץ לזמנו. תבינו, והתוצאה הוא לא פיגול. אז למה? כי החוץ למקומו, מחשבה שחוץ למקומו משנה את עצם הדבר. זה כל זה בנוי על ספר יצירה שאבי מתבקי בו, שזה המונח השן, זה המונח השן, זה המונח של ספר יצירה, זה המונח השן שעולם שנה נפש.
וגם בעולם המחשבה, שינוי המקום משנה את שלמות העצמות שלא יכול לתת לזה מעמד של פיגול. למה שינוי זמן הוא כל כך פוגם ושינוי מקום לא פוגם? התשובה היא פשוטה, כי מקום משנה את העצם. את העצם. וזמן לא משנה. לכן... גם כשזה רק בלא שנה. נכון. שינוי מקום הוא שינוי מוחשי, גבולות ירושלים, גבולות החומה. שם דווקא הפסול יהיה פחות? כן, זה העניין. כי פיגול צריך להיות שלם לגמרי חוץ למחשבה. פיגול זה רק הפסול הכי קטן שיש. הכי קטן בתוך השלם. והזמן הוא הרבה יותר עיוני ממקום. הרגע שבוע שהחמה עולה ויורדת ועברו השני לילות וחצי וכל הזה. טוב, מורי ורבותיי, אנחנו צריכים לגמור. אני חושב שהלכנו לאט, עמדנו פה על נקודות ממש מהותיות. אני אגיד את האמת, גם אני לא עמדתי במשנה עד היום בצורה כל כך מדויקת בדברים. יש לנו עדיין בשלב של דרישת מקום איזה בג מאוד גדול במה שהעלינו פה. אבל אני חושב שהבאג הוא חלק מהמשחק פה. אני חושב שהפתרון הוא בהתמודדות בתוך הדבר הזה. אנחנו בפעם הבאה נתחיל לעסוק במחשבה יותר.